דווקא, אז בואו לדרג את הנוגות. זה מקום רביעי. אחרי שהם ייכנסו לזום מסודר. זה אתה חמישי. יודעת מה שמעניין? אתה תחת הזום. לא, שני. זה גם למה? זה חמישי, שישי. שביעי. לא! למה? לא, אני לא את, שישי. אני לא מעירה אותם לפני זה. כפות. כן? שבע. אמרה כמה ב-11, הם לא ישנים בלילה. 5. שהם הלכו לישון באיזה 5. מה? זה מושלם. 5. לא. אז 2. מה יש לי גם לא, לעשות? אבן יאו. 3. בגלל שיש לי כלבים. 2. הכי מאוחר זה 8. 5. יש לי משהו גם אני כמה, אבל אני 8. נראה מה תעשי עם העבודות שלך. לא, זה חמוד. וואדי, היינו צריכים לשים את המאוס פה כמקום ראשון. עדי מקבלת ליום הולדת כזה של ליצן. אני אוכל שירות סליי!